מטרת מרכז הלמידה שצוות ההיסטוריה מקים בבית הספר הוא בעצם להעניק לתלמיד סוג למידה אחר, שונה ממה שהתלמיד מקבל בכיתה. אנחנו מוציאים אותם מהכיתות, אנחנו מביאים אותם לחדר שהושקע לצורך העניין, גם מבחינת חשיבה וגם מבחינת העיצוב שלו, כדי לקלוט את התלמיד לקרקע שבה הוא יוכל ללמוד אחרת, בצורה חווייתית, לצאת עם איזה שהם תוצרים משמעותיים עבורו.